זה ורד הלבנון מאת לאה עיני. את יכולה להבין. הקריאה מולידה ספרים והספרים חלומות, אולי עוד מעט ימצא למוצא. 3 מנגנוני קריאה בורד הלבנון המאפשרים פריצה בגדר. הרומן ורד הלבנון מקשר באופן עמוק בין תהליכי כינון זהות לבין מעשה הקריאה. הרומן מסמן לכל אורכו גדרות חברתיים, תרבותיים ונפשיים, ובוחן את האפשרויות של לאה, גיבורת הספר, הילדה והנערה, לפרוץ גדרות אלו ולערער על הגדרות מקובעות. הקריאה מהווה עבור לאה נתיב מרכזי לשחרור וחופש. באמצעות הקריאה לאה ממלאה את הריק הרגשי שמתקיים בתוכה, ובאמצעות הספרים גם מבססת את יהודה כסופרת. הרומן בוחן את תפקיד הגדרות המפרידות בין אני לאחר ובין מציאות לדמיון ואת סכנת קריסתן. אנסה להראות כיצד לקריאה ולכתיבה יש תפקיד חיוני בכינונן מחדש של גדרות אלה. על הרומן והמבנה שלו, אני חושבת. הרומן מכיל מרכיבים אוטוביוגרפיים רבים. הגיבורה לאה, כשם הסופרת, היא בת לאב ניצול שואה מיוון ואם ממוצא נשדידני, המתגוררת בבת ים, שאליה עברו משכונת שפירא בתל אביב. לאה בת הזקונים של המשפחה נולדה לאחר אינספור הפלות של האם, שלא רצתה בילד נוסף, והיא אינה מסוגלת לאהוב אותה. האב מאכיל את לאה מגיל צעיר בסיפורי הזוועה מאושוויץ. העינויים, הרעב והסבל, כולם הופכים להיות סיפורי ושירי הערש של ילדותה, ערש וערש. הרומן מובנה כמונולוג, שאותו מספרת לאה חיילת על סף שחרור ליונתן, חייל המאושפז בתל השומר, במצב של צמח. הימים ימי מלחמת לבנון הראשונה, ויונתן מייצג מעין אנטי גיבור, משום שהוא ירה בעצמו לפני עלייתה של פלוגתו לחזית בדרום לבנון. בבית החולים לאה מאמצת לעצמה את השם ורד. כך היא קוראת לעצמה, אחר כך תבינו קצת יותר. יונתן הינו מאזין אידיאלי, ולפניו היא שוטחת את כל מכאוביה. היא פורסת בפניו את מלחמת ההישרדות הפרטית שלה, ומספרת לו על הבית הקשה שבו היא גדלה, על האב שהינו קורבן השואה אך הוא בעצמו מתעלל בילדיו, על תחושת הזרות שלה מבית ומחוץ, על המשאלה שלה למצוא בית אחר, וגם על המלחמות, האלימות ועל הסבל והאובדן הכרוך בהם. המפגש בין יונתן ללאה מתקיים באזור לימינלי, שבו הגבולות המוכרים של מעמד חברתי וסוציו-אקונומי מטשטשים. יונתן היה נער מחונן שגדל במשפחה עתירת משאבים תרבותיים ברחביה. אמו רופאה ואביו הוא מנהל בית ספר. בעוד לאה גדלה בבית דל במשאבים כלכליים ותרבותיים. לאה מספרת לו כיצד המקום והבית מגדירים את קיומה ואת האפשרויות העומדות בפניה. למשל, היא מספרת לו שבמעבר לתיכון המחנכת מתעלמת מכל הישגיי, אומרת שבגלל מה שאנחנו, אבא מוכר ירקות ואמא תופרת, הכי טוב שלאה תלמד מקצוע, אולי תופרת כמו אמא. הסיפור הפנימי מובנה כמסע של לאה מבית הוריה בבת ים לשכונת שפירא בתל אביב. שם גרה סבתה האהובה. זהו מסע מתקיים בשוליים החברתיים, ברחובות שבהם שולטים העזובה והעוני, מקום שבו מתקיימים בקושי סוחרים קטנים. מסלול נוסף שנרקם כחלק מהמהלך הסיפורי כולל נקודות ציון טקסטואליות, סיפורים ושירים שלאה קראה בתקופות שונות של חייה. הטקסטים שלאה מאמצת חוצים גבולות וז'אנרים. בין השאר ניתן למנות את קפקא, צ'כוב, סטיינבק, דמופסה, סיפורי התנ"ך, האגדה של פסח, סיפורי ילדות, שירים של סיימון וגרפונקל, החיפושיות, קליף ריצ'רד, צביקה פיק, טיסלה, מיטשה, דיקנס, הסרט קוניל אמל וגם הסרט הערבי של יום שישי שמככב שם בגדול. כעת ארצה להתמקד ב3 מנגנוני קריאה מרכזיים הבוחנים את מהותן של הגדרות המתקיימות בין האני לאחר, שזה בעצם אופניות של יחסי אובייקט, בין מציאות לדמיון ובין פנים לחוץ. מנגנונים אלה נוגעים, כפי שאני מקווה שתראו, גם לתהליכי קריאה וגם לבניית זהות. המנגנונים הם בליעה, גניבה ופירוק והרכבה. אז אני אתחיל עם הבליעה. וזה מתוך הספר, כך לאה עיני כותבת. קשה לנתק את סיפור החלום מסיפור המציאות. קשה לעכל משהו או להיחלץ ממנו שלא דרך סיפור. הדמיון הוא הגשר שמפריד ביניהם. הוא מאפשר איזה סדר, גבול ומרווח. לפעמים כשהחיים חזקים מדי או הסבל, אמת סיוטית אחת משתלטת והסיפור נהיה מחלה.
בוורד הלבנון הבליעה מקושרת להזנה וקשר מחד, ולסכנה של היבלעות באחר ושיעבוד מאידך. הדואליות הזאת מתקיימת גם בעולם הסיפורים. הקריאה מספקת צרכים קיומיים של הזנה. מהרגע שלאה לומדת לקרוא היא בולעת סיפורים. והיא מוסיפה, סיפורים הם לפעמים הקינוח היחידי שיש לי בעולם. ובגיל ההתבגרות היא מספרת, מסתגרת כל שישי בחדר, לא מזמינים אותי למסיבות כיתה, וכשמזמינים אותי אין לי מה ללבוש, בולעת ספר טוב ומשומש שסחבתי מדובק. ובתקופה מאוחרת יותר בטירונות, הסיפורים של גידי מפסה הזינו אותי די ויותר. הספרים שהיא בולעת מהווים מקור להזדהות, נחמה ותקווה. סיפורי האב לעומת זאת מעניינים למוטט את נפשה ואת גבולות קיומה. האב שניחן ברעב שאין לו גבול מבקש לבלוע את גופה ונפשה של לאה. אבא שלי מלטף את הבטן, מגרגר ברעב נצחי, בליותיו גסות, חמדתו חשופה. אני שונאת שאוכלים אצלנו ככה, מהבוקר עד הערב יצרים. האב מזין את לאה הילדה בסיפוריו ממחנה הריכוז, ובגיל מאוחר יותר מבקש ממנה לתעד אותם. אבא סוחט אותי רגשית מילדות, מפעיל עליי את כל התנורים של אושוויץ כדי שאכתוב את הסיפור שלו למען הדורות הבאים. אני במירי, אני בשביל סיפוריי הבדויים כאן ועכשיו. איזה מקום מפחיד לחיות בו, איזה מלחמה, מדי יום שלא לאבד את החיים. האב מבקש להפוך את לאה לכלי שרת שלו, לאובייקט ולעיין את קיומה כסובייקט. לאה ילדה בולעת את הסיפורים של האב על המחנה הרעב, ההתעללות והמוות, מבלי היכולת להקל אותם. פיליפס, שכתב ספר על וויניקוט, אז אפשר כן בדיוק, מתייחס לאובייקט המעברי של וויניקוט במונחים של גשר, באמת בדומה למה שעשתה עליה עיני בספר. זה גשר בין עולם המציאות והדמיון, וכך כותב פיליפס. אלמלא היה קיים, היה הילד נאלץ לקפוץ, והוא מגשר בשבילו בין שני העולמות. כדי שהגשר יממש את ייעודו, כך אומר בעצם פיליפס, הוא מתבסס על וויניקוט, צריכה להיות תנועה בין מציאות ודמיון, ותנועה בין אני לאחר, שאינה מתאפשרת מול סיפוריו של האב. לאה ילדה חיה את הסיפורים של האב כאילו התקיימו במציאות. כאשר היא חוזרת מבית הספר בכיתה ב', היא שומעת צעדיו של הקצין הנאצי מתקרבים לארון שבתוכו היא מסתתרת. הנה אבא צודק, הכל מציאות. הוא עובר שם קצין האס-אס עם כובעו המוגדר וצורח את שמי. המרחב המשחקי שמכונן את הטקסט כאובייקט מעבר ומאפשר תנועה בין עולם הדמיון למציאות, קורס לכיוון הפנטזיה. אין אפשרות לחברו לעולם המציאות ולהשתמש בו לשירות העצמי. הסיפורים פועלים עליה והיא אינה חופשית לפעול עליהם. הגדר המפרידה בין הדמיון למציאות קורסת. לאה מתארת את החוויה שבה הגשר קורס. הגשר הזה, כך היא כותבת, מתקפל, מתמוסס וטורף את הכל. שימו לב להבדל בין פיליפס ללאה עיני. הגשר המפריד לעומת הגשר המחבר. וטורף תרתי משמע, טורף ומטריף. הסיפורים הבדיוניים מהווים עבור לאה סוג של הזנה שממלא אותה בשונה מהרעל שמפזר האב. פעולת הבליעה של האב מוחקת ומעיינת את לאה והיא אינה דומה להזנה שמספקת הקריאה, המאפשרת התמלאות וגדילה ואפשרות לנפרדות ואוטונומיה. לאה מספרת, יש מקומות כאלה, אני נוכחת, מקומות עם ריח של ספרים ודפים ועפרונות וצבעים כמה שרוצים. אנחנו מעשה הגניבה. מעשה הגניבה זה מהמוטו של הספר. מי שקרא את הספר יודע שיש מוטו לפני הספר, וזה הולך כך. מי שאף פעם לא גנב לא יבין אותי, ומי שאף פעם לא גנב ורדים הוא באמת לעולם לא יוכל להבין אותי. אני, כשהייתי קטנה, גנבתי ורדים. זה מתוך המוטו של הרומן, ואני קוראת לזה הקריאה כפריצה של הגדר. מעשה הגניבה מוכל כבר במוטו של ורד הלבנון, שהינו ציטוט מהסיפור 100 שנות מחילה מאת קלריס ליספקטור, בקובץ עושר סמוי. לאה מבקשת מהקורא הנמצא בסיפו של הספר לקבל ולהבין את מעשה הגניבה. לאה גם מאמצת לה בבית החולים את שם האובייקט הגנוב מהסיפור ההוא, ורד. כך היא קוראת לעצמה. לאה משתפת את יונתן בהיותה גונבת ספרים. כך היא כותבת. דוחפת את האף בספר שלקחתי גנבתי מהמשומשים של דובק שבפינת הרחובות דניאל וירושלים. סטיינבק, צ'כוב וקפקא.
לאה זקוקה למצוא מקור הזנה רוחני וספרותי שאינו מתקיים בבית הוריה. בו נמצאים שני ספרים בלבד, ההגדה של פסח והמדריך לנהיגה. לאה מסתכלת בערגה על הספריות העשירות בבתים של אחרים. חוסר חלוקה הוגנת של משאבים מבית ומחוץ מקנים לה את הזכות לפרוץ את הגבולות ולגנוב. לאה גונבת ספרים והם הופכים לאוצרה רוחני. אני הופכת את כרך ב' של אומנו של קפקא, שממילא מהספרים האהובים עליי בספרייה שבניתי מגנבותיי, לאוצרי הגדול ביותר. מעשה הגנבה נקשר גם לשאלת זהותה. לאה ידעה שמרגישה זרה ודחויה בביתה, כך היא כותבת, מעניקה תקווה כבושה. יום אחד זה יתגלה, אני לא מפה, לא שייכת, גנובה. חיפוש מקורות זהותה, גם הם מתקשרים בגנבה. לאה מבקשת למצוא את תעודת הלידה כהוכחה להשתייכותה למשפחה. לשם כך היא מבקשת לפרוץ לתוך הארון, בו מרוכזים כל החפצים שנגנבו בידי האם, שהיא בעצמה גונבת מהמתפרה שבה היא עובדת. בתקווה למצוא את תעודת הלידה שתפתור את חידת זהותה אחת ולתמיד, והיא אינה מוצאת. האם המרחיקה ודוחה את ביתה אינה מאפשרת ללאה להתקרב אליה בדרכים אחרות, ומאלצת אותה לגנוב. לאה גונבת את המפתח לארון של הנעול ומשכפלת אותו, וכך היא כותבת. סחבתי לה את מפתח הארון, המנעולן מעתיק את המפתח שנגנב מתיקה של אמא, וכעבור דקה נשף עליו לצננו. מניח לי את תאומו המבהיק בכף היד, מיילד אותי מחדש, זמן קודש, זמן זהות. מעשה הגנבה הופך להיות מעשה הכרחי של מאבק והתנגדות שדורש מחילה, והוא מגלם את השאיפה והזכות שיהיה לה משהו משלה. החיים ממכרים, היא כותבת, וממכר מזה המאבק לחיות. גנבותיי נעשות תכופות, ספרים, עטים, קולר נגד פרושים. הגנבה אינה חלק מהסיפור המשפחתי של לאה. היא כותבת, אבא גונב אותי מהילדות, מהניסיון שלו להתעלל, וגונב אותי מאמא שגם ככה לא רצתה אותי מעולם, ואחותי גונבת אותי מעצמה. ביחס למעשה הגנבה הנפשעים הללו, שיוצרים נתקים במשפחה ובנפשה של לאה, גנבת הספרים מתגמדת והופכת הכרחית. ויניקוט מתייחס למעשה האנטי-חברתי של הגנבה במתבגרים באופן דומה. הוא כותב, הילד גונב באורח סמלי רק מה שהיה שייך לו בזכות. הילד מנסה לפצות את עצמו על קיפוח שחווה ביחסיו עם האם, ומבקש לעורר את תשומת ליבה של הסביבה לעובדה זו. עבור לאה מעשה הגנבה הופך לפעולת התנגדות שיש בו תנועה ומרדנות. מתוך הגנבות הטקסטואליות והשימוש שנעשה בהן מורכבת הזהות וגם היצירה. טוב. פירוק והרכבה, זה מהספר, אפשר לפרק סיפור ולהרכיב אותו מחדש. כך כותבת לי, אני מספרת. מציאת ויצירת פרצות בגדר של הטקסט. מנגנון נוסף ואחרון שאותו הבחן נוגע לצורך של לאה לפרק את הטקסט ולהרכיבו מחדש, וכך לחתור תחת הגדרות קיימות ולהאיר אותם באור חדש. מנגנון זה מוצא פרצות בתוך הטקסט ומרחיב את משמעויותיו. באמצעותו לאה טוענת את הטקסט בחותם אישי. הרומן ורד הלבנון הוא כולו מעשה מופת של פירוק והרכבה, מי שקרא יודע, ונדרש לו מעט זמן ומאמץ למטות מתוך העלילה את סיפור המעשה. כי היא נעה כל הזמן בזמן ובמרחב. תהליכי פירוק והרכבה אלו מאפשרים ללאה את החופש לארגן את סיפורה כמסע מכונן זהות שמסתיים עם מגיעה לבית צוותה, שבנוכחותה היא מרגישה אהובה ושייכת, והיא אומרת, זה כמו מין משחק מחבואים עם הסבתא, שסבתא תמצא אותי, היי סבתא, אני כאן, ואני מודגש במקור. לאה מתארת חוויה מרכזית בחייה שנוגעת לבנייה ופירוק. אני צופה בי מבחוץ, וחושבת על איך אני בנויה. הכל מאבא ומאמא, וזה רק שלי בעולם. הכל הגיע מהם מלא ושלם, והכל מתפרק תחת ידם. עם הזמן זה יותר ויותר מורכב ומפורק כרצוני. לא מחזירה דבר בשלמותו. לאה מזהה שני סוגי פירוק. האחד מופעל עליה על ידי ההורים, והשני שהיא מפעילה. הפירוק על ידי ההורים יוצר חוויה של הרס, איום ומחיקה. הפירוק המופעל על ידי לאה מהווה מנגנון הישרדות, המבטא את האפשרות לפרק את המסרים ההוריים, הקודים התרבותיים, הנורמות וההבניות החברתיות.
תהליך זה של פירוק והרכבה מתהווה דרך הסיפור ומרכזי לתהליך ההתבגרות. וולאס טוען שההתבגרות כרוכה בפעולה של וולאס וגם וויניקוט כמובן, בפעולה של פירוק והרס של מה שנוצר מוקדם יותר על ידי ההורים. גדילה כרוכה בהרס התשוקות והציפיות שהציבו דמויות ההתקשרות הראשוניות. רק דרך פעולת ההרס ופתיחה של מה שהיה קודם ניתן למצוא את הייעוד. וולאס מסביר שהאדם מבטא את הייעוד שלו בדרך בה הוא בוחר להשתמש או לפרק ולהרכיב את האובייקטים בעולם. עבור לאה, לספרים ולשירים יש תפקיד חיוני במציאת יהודה כסופרת. ורד מכילה לטקסטים שהיא קוראת או שומעת תהליכי פירוק והרכבה. ארצה להדגים זאת באמצעות שיר פופ ששר קליף ריצ'רד בשנות ה-50. ורד מאזינה לו ומציינת את שמו. היא אומרת ככה: אני אוהבת את החיפושיות ואת סיימון וגרפונקל. כל לילה הם מצילים אותי כשאני הולכת לבד, בגינה הגדולה, עם הכלב, בין הפנסים והספסלים, שברי בתים ופזמון. ולפעמים דווקא השיר המתוק של קליף ריצ'רד, בובה חיה, מקיש לי על הלשון, הוא והרצועה של הכלב בכיס. ועכשיו נקרא אותו ואז נשמיע אותו, את השיר של קליף ריצ'רד. זה נקרא Living Doll. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her just because she's a living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. Take a look at her hair, it's real. And if you don't believe what I say, just feel. I'm gonna lock her up in a trunk and so no big hunk can steal her away from me. כן, להקריא עוד זמן? יש לי זמן להקריא את זה עוד פעם. כן, צריך להקריא את זה שוב? טוב. כי זה תכף נגמר, אז ככה. טוב. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her, just because she's a living doll. Got a roving eye, and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. Take a look at her hair, it's real. And if you don't believe what I say, just feel. I'm gonna lock her up in a trunk so no big hunk can steal her away from me. אז בוא נשמע את השיר. אפשר לשמוע את כולו, כי יש זמן. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her just 'cause she's a living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. Take a look at her hair, it's real. Don't believe what I say, just feel. Lock her up in a trunk so no big hunk can steal her away from me. Got myself a crying, talking, sleeping, walking, living doll. Got to do my best to please her just 'cause she's a living doll. Got a roving eye and that is why she satisfies my soul. Got the one and only walking, talking, living doll. בהקשרים שונים מזה של השיר המקורי, ובכך טוענת אותו במורכבות ובמשמעות שהשיר לא כיוון אליו מלכתחילה, כשיר קליט ומתוק שלנו. ורד מקשרת את הבובה עם היותה כלואה. ורד מספרת ליונתן: אבא שלי קורא לי לפעמים בובלה ושולח ידיים שחורגות מגבולות המותר. אמא לא רואה. האם המתעלמת פולטת לעברה: את ילדה רעה, חבל שנולדת.
ומעדיפה ילדה בובה. כשהייתי בת 5 ניצבתי בדיוק כמוה, כמו אמא, מול מראת הארון, לבושה בשמלה חגיגית לכבוד מסיבת סיום גן חובה. ולא מאמינה איך אמא אוהבת אותי פתאום. תראי אותך, היא אומרת, כאילו לא אמיתית, בובה. אמא מתגאה בי כאילו אני צעצוע נושם, הסופית שעשו לה טובה. אך אהבתה מותנית בכל מה שהוא למעלה מכוחותיי. אהבת הבובה החיה, a living doll, בשירו של ריצ'רד הופכת בעיני ורד המתבגרת לאהבה פגומה, הקולטת הסובייקט. נפשה של הילדה לאה נקשרת לבובה שנקנתה בעזה, היא מספרת ככה, מיד אחרי הכיבוש. היא מספרת, משחקת עם הבובה שהבאנו מעזה כשנה אחרי המלחמה, כשנסענו לראות בהשפלתם. בעזה של 1968 נשים עזתיות הניקו את תינוקותיהן בצידי חורבות ולעיני חיילים מצחקקים. גם אני מניקה את הבובה כעת, מניקה תקווה כבושה שלא יודעת פשרות. המשחק עם הבובה המאפשר ללאה ילדה מרווח נשימה ותחושת תקווה, נקשר למעשה הכיבוש ולאובדן החופש של האימהות העזתיות. כך היא יוצרת זיקה לשיר המקורי, שבו הגבר מוכן בשם האהבה או התשוקה לנשל או לגנוב את חירותה של אהובתו. כשמקשיבים, אז I'm gonna lock her up in a trunk and steal her. הספר מיוצג על ידי לאה בניגוד לבובה כדבר חי, והיא אומרת ככה, צהריים אחד אני הולכת בדירה הריקה עם המקראות של כיתה א', צמודות לחזי, מרגישה כאילו שמתי בובה מתחת לסמלה, אבל זה לא בובה, זה חי. לסיכום, פעולות הבליעה, הגניבה והפירוק והרכבה מזוהות עם קריאה וכינון זהות, הם סוגים של התמרות, שיש בהן דרגות שונות של שמירה ואימוץ מחד, או הרס ופירוק מאידך. התהליכים המייצגים בניית זהות וקריאה בוורד הלבנון, כולם נוגעים לצורך לסמן גדר בין אני לאחר מחד, ולצורך לפרוץ גדרות והגדרות מאידך. הבליעה מכילה בתוכה את הסכנה של טשטוש הגבולות, ותהליך הגניבה נוגע להשגת גבול ופריצת גדר בכדי לקיים את העצמי. ותהליך הפירוק והרכבה נקשר לאפשרויות למצוא פרצה בגדר, לפרק משמעויות קודמות ולכונן את עצמה כסובייקט.